טוב, אז חברים, כבר תקופה שלא העליתי סרטון ומרגיש לי שאני חייב לדבר איתכם על זה. אז ככה, לאן נעלמתי? הרגשתי כבר אחרי תקופה של 3 חודשים שאני מעלה כל יום 3 שורטים, שזה כבר בולע אותי ואני לא מצליח להביא ממני דברים חדשים. בעצם להראות את עצמי מעבר לסרטון שאני אומר פרגנו בלייק ובסאב ושימו את הקוד קליפ 911. כבר ראיתי שהערוץ מתפוצץ ולא ידעתי איך להכיל את זה ולא ידעתי איך לעשות, והחלטתי שאני חייב לקחת הפסקה. גם לא ראיתי מזה כסף, קצת הרגשתי שאני ממצא את זה. אבל מה שכן, דברים עומדים להשתנות בקרוב. יש הרבה דברים שאני עובד עליהם, אני בקרוב עומד לעבור לחול. אני עובר למדינה שאני לא רוצה להגיד את השם שלה כרגע, אתם תראו את זה בהמשך. אני הולך לעבוד קצת, ליהנות, לצבור חוויות. אתם עומדים לראות את השגרת יום שלי במדינה שהיא לא ישראל. זה משהו שונה, משהו שלפי דעתי עוד לא נעשה בארץ. מעבר לזה, אני התחלתי עבודה חדשה. אני משווק דיגיטלי, אני עורך סרטונים, אני בונה אתרים, אני עושה הרבה מאוד דברים שלא עשיתי עד היום, שמוציא אותי מאזור הנוחות שלי, וגם לדבר איתכם עכשיו מרגיש לי קצת מוזר. אני לא יודע איך עושים את זה, אני לא יודע מה זה עובר. אתם יכולים לראות, אני יושב בפארק ולא יודע מה לעשות. אני מתאמן הרבה, 5 פעמים בשבוע, גם את זה אתם תראו וגם את זה. יש לי סגנון ולוגים שאני מאוד רוצה לעשות. יש לי הרבה השראה והרבה תוכן שאני עומד להראות לכם. לפי דעתי זהו עד עכשיו. מקווה שאהבתם את הסגנון. עומד להיות הרבה דברים חדשים, ואנחנו נתראה בוולוג הבא שאני מאמין יעלה בקרוב. אני לא יודע מתי, אני לא רוצה להתחייב על זמן, אני רוצה להיות בזמן שלי, בנוחות שלי. וזהו חברים, עומד להיות הרבה מאוד הפתעות. טוב, אז בואו תצטרפו אליי לאימון. אני פעם ראשונה עושה את זה, אימון ABC. אני עושה אותו כבר תקופה, 5 פעמים בשבוע, ABC, פוש פול לגס. היום אנחנו בפוש, הולכים קצת לדחוק ולעשות חזה כתפיים. אני קצת עייף, עבדתי בבוקר, הלכתי לישון מאוחר, אני על 4-5 שעות שינה. בגלל זה גם תמיד לפני אימון אני שותה את הפרי-וורקאוט שלי, שאני מעין יבוא חצי מאופס, גם אם אין לי הרבה שעות שינה. פרי-וורקאוט נדיר, אני לא זוכר את הערכים שלו, יופיע לכם את הערכים ממש פה, ואיזה סוג זה. מעבר לזה נראה לי עומד להיות אחלה יום. אז מונטאז'. טוב, בדיוק סיימתי אימון, אני מרגיש נהדר. יש 2 דברים שאני רוצה לדבר, אחד על שימור ואחד על שיפור. שימור, אני חושב שהטכניקה שלי הייתה מעולה, לא הרגשתי משהו שאני לא אמור להרגיש. השרירים, המתיחה, הקיבוץ, הכל הגיע בדיוק בשלב שאני צריך. דברים לשימור, אני חושב שיכולתי לקחת את עצמי קצת יותר לקצה, זה כן קורה לי בתקופה האחרונה שאני לא לוקח את עצמי לקצה עד הסוף, ויש תוצאות. אני מרגיש שהגב שלי פחות מתנפח, פחות גדל, החזה שלי כבר נשאר באותה צורה, וגם אני פחות מצליח לרדת באחוזי שומן, שזה משהו שאני מאוד מאוד מתקשה איתו. מעבר לזה, אימון נהדר.
כן חדש לי כל עניין הוולוג ועל לדבר ועל לדבר מול מצלמה. אני חושב שזה ישתפר עם הזמן. יש עוד דרך מטורפת לאן שאני רוצה להגיע. אני עומד לעזוב בקרוב לחול. אני עומד לעלות סרטונים באופן יומי. הערוץ עומד להשתפר פלאים. אז מקווה שנהנתם. שימו לייק, שימו סאב אם אתם רוצים לראות עוד מהתוכן הזה. אנחנו נתראה בוולוג הבא.